וזה ממש שיגעון, נשחק ונשיר ונטוס באווירון, עם לירון שיגעון, הכל אפשרי. שלום ילדים חמודים, כאן לירון שיגעון, ואני בדרך לפארק הלאומי ברמת גן. לכבוד חג פורים החלטתי לצאת ולראות מי מהילדים ירצה לעשות ציור על הפנים. אז רוצים לבוא יחד איתי? אמה, מה שלומך? הכל בסדר? מוכנה שנתחיל את הציור? אז בחרת להיות איזה חיות? ג'ירפה? לא, מה פתאום ג'ירפה? אולי בחרת להיות חד קרן? לא. אז איזה חיה בחרת להיות? ארנב, את צודקת. אז בואי נעשה לך ציור של ארנב. אבא, בת כמה את? 4. את 4? את ילדה גדולה? מה את אומרת? אז את כבר בגן, נכון? איך קוראים לגננת שלך? יעל ומורן. מורן ו? יעל. יעל, תרימי את הראש גבוה שאני אראה את הפרצוף. איזה יפה, את רואה, את פעממת. אם יצא יפה, אני רוצה לשמוע יש. מוכנה? 3, 4 ו... יש. אם חזק, תלחצי אמה. שיהיה לך חג שמח. שלום לגברת. איילת. איילת, מה שלומך? את יודעת איזה חג מגיע? חג פסח. סתם, חג פורים מגיע. רגע, תגידי, את מתחפשת? כן. למה את מתחפשת? תחפושת משפחתית לקאובוי. איזה אלופים אתם. כל הכבוד, כל הכבוד. שלוש, 4 ו... יש פה זה, הופה. מה את אומרת? מאוד מאוד. שובר סגרה. אני לירון רון, וזה ממש שיגעון, נשחק ונשיר ונטוס